אחד הדברים העיקריים ביציאת מצרים זה כמובן קריאת ים סוף. בשביעי של פסח, שיחול בשבוע הבא, קורה תהליך האירוע של קריאת ים סוף. בעצם, כשאנחנו חושבים על המעמד הזה, בכל אופן אני מדבר עליי, איך שלמדתי, כשהייתי בחיידר, מה שנקרא, וגם כשמסתכלים קצת במקורות, אז יש איזשהו מקום שנראה שבני ישראל, אפילו אולי אפילו בפשטות הכתובים זה נראה ככה, נראה שבני ישראל מגיעים אל הים, והמצרים, הצבא המצרי לכאורה, נמצא מאחוריהם, ואין להם מה לעשות. ככה גם מדרש מתאר את זה פחות או יותר. אבל כשמסתכלים על המפה, והמפה לא השתנתה בשלושת אלפים השנים שעברו מאז, רואים שבעצם בני ישראל בכלל לא היו צריכים להגיע לים כדי להגיע לארץ ישראל, או כדי להגיע למדבר עצמו. אם כמו שהפסוק אומר, שהקדוש ברוך הוא לא רצה שיעברו דרך ארץ פלישתים כדי שלא יראו מלחמה ויחזרו חזרה למצרים, אז הנקודה הזאת זה לא החידוש שלי, זה כבר כתוב במפרשי התורה, אבן עזרא, אם אני לא טועה, ואחרים. שהקדוש ברוך הוא רצה להטביע את, את המצרים ב, ב, בים, או ליתר דיוק רצה להעניש אותם, והעונש היה על ידי זה שהוא מטביע אותם. אז בעצם בני ישראל מובלים אל הים כדי שהמצרים ירדפו אחריהם לתוך הים, ואז כאשר בני ישראל כבר עומדים על שפת הים, כמו שהתורה מתארת את זה, אז כמובן שכבר הם לא יכולים לחזור אחורה, כי מאחוריהם יש את המצרים ולפניהם יש את הים. ואז קורה הנס של קריעת ים סוף. אבל אחרי שאנחנו מדברים על הנקודה הזאת, מתעוררת שאלה, שאני אודה בעצמי, גם לא חשבתי עליה עד שנכנסתי לסוגיה עצמה, איפה זה, איפה זה ים סוף? אני בטוח שכששואלים כל אחד כאן, כל ילד, בין חומש למיקרו, כמו שהרבי אומר, וגם מבוגרים, אז ים סוף זה אותו ים שכולנו מכירים אותו בשם ים סוף. מה שנקרא בשפה המודרנית הים האדום, או נקרא לו הים של אילת, אם נרצה למקם אותו. אבל אם נסתכל קצת על המפה, נגלה שלא בטוח שזה הים. אני עוד לא יודע באמת מה, לאן אנחנו נלך, אולי יעזרו לי כאן לגלות עוד דברים. אני אסתכל על, ה... על המסך ונראה את המפה שלפנינו. אבי, תעביר שם איזה? אוקיי, עוד אוקיי. עוד אחד, עוד אחד. אוקיי, אז כמו שאנחנו רואים, יש לנו את חצי האי סיני, הר סיני, מדבר סיני, זה המקום שבו עם ישראל נמצא 40 שנה. שתי הלשונות שאנחנו רואים מצד ימין ומצד שמאל, זה הלשונות של ים סוף, כמו שאנחנו קוראים לו ים סוף, ים סוף בשם המודרני שלו, הים האדום. בצד ימין זה בעצם מפרץ אילת, מפרץ עקבה, מה שנקרא, ובצד שמאל זה מפרץ סואץ. זאת אומרת, הים מתפצל, כשהוא מגיע לסיני למטה, הוא מתפצל לשתיים, חצי עולה לכיוון אילת וירדן, וחצי, לשון השמאלית יותר נכון, לא חצי, עולה לכיוון אה, מצרים, לכיוון סואץ. ובאמת, כשמסתכלים בחלק מהמפרשים, כמו רש"י בעניין הארבה, אז רש"י מתייחס ללשון הזו, השמאלית, כאל הלשון שבו הארבה אחרי שהקדוש ברוך הוא, כמו שהזכירו קודם, שאחרי שהקדוש ברוך הוא מסלק אותו ממצרים, אז לפי איך שרש"י מוכיח בפשטות הכתובים, זה המקום שבו אה, הקדוש ברוך הוא תוקע אותו בלשון הפסוק. והרבה מפליאים את רש"י, שלא ראה מפות, וגם לא היה אף פעם בארץ ישראל, שמכוח הפסוקים הוא מצליח לשער בדעתו הגדולה, אנחנו יודעים שרש"י נכתב בערב רוח הקודש, שהים היה נראה בצורה הזאת. לא כל מפרשי התורה מפרשים בצורה הזאת. אז... זה דבר ראשון, הצורה עצמה, החלק העליון, הקצת מים שאתם רואים למעלה, זה הים התיכון, ואת ארץ ישראל כולנו רואים במפה. אוקיי, אז כמו שאמרנו, השיטה הראשונה זה השיטה שאומרת שים סוף זה הים האדום, וזה בפשטות לכאורה מה שמונח אצל כולנו כמושכל ראשון. נעבור למיקום, כאן אנחנו רואים את הים במילואו. זאת אומרת, זה כל הים האדום, כאשר למעלה, אם אתם מצליחים לראות עם האור, יש את שתי הלשונות. התחתית, התחתית למטה, שמתחברת כבר לכיוון הודו, זה אזור מאוד מפורסם היום, זה איפה שהחות'ים נמצאים ושולטים שם על המיצרים הללו. בכל אופן, אנחנו מתמקמים למעלה. נעבור ל... נקודה הבאה, השיטה הזאת נקראת השיטה הדרומית. אם נסתכל על המפה, מאיפה שהחץ הכחול יוצא, זה אזור מצרים, השיטה הזאת מתארת שבני ישראל יורדים דרומה לכיוון אזור סואץ, ושם מתקיים הנס הגדול של קריעת ים סוף. אבל יש חולקים על השיטה הזאת. השיטה הזאת נקראת השיטה הצפונית, כמו שנראה עוד רגע, כי היא ממקמת את החצייה צפונה יותר לעומת הים, התכ... לעומת הים האדום. השיטה הזאת ממקמת את קריאת ים סוף במקום שנקרא היום ימת ברדאוויל. השם הזה הוא שם מודרני יחסית, על... יחסית מודרנית, כן? שם בן אלף שנים או משהו כזה. החלק הזה הוא חלק מים התיכון. זה מה שנקרא בשפה המקצועית לגונה, שהיא בדרך כלל גוף מים בתוך ים, אלא שהוא סגור ומוגן, כמו שמתואר למטה, לא ניכנס לכל הפרטים הללו. ורמת המליחות שבו, וזה חשוב להגיד את זה, עוד שנייה אחת נראה איך זה מסתדר עם המפרשים, רמת המליחות שבו היא נמוכה בדרך כלל מרמת המליחות של הים. בצילום לווין שלפנינו אפשר לראות את הים התיכון. בצד ימין רואים את ארץ ישראל ואת רצועת עזה, בצד שמאל כבר רואים את מצרים, ואתם רואים את הצבע של הימה, שהוא בצבע שונה, זה צילום לוויין. אז הצבע מוכיח שהמים נראים והם גם מתנהלים בצורה אחרת. בשקף הבא, אנחנו עוברים לשיטה השלישית. השיטה השלישית היא פחות... תופסת, פחות פופולרית אולי, אם אפשר להגיד. Uh, יש עוד אזור שנמצא בין ימת ברדוויל, שהיא בתוך הים התיכון, לבין ים סוף, שנקרא האגמים המרים, האגם המר. לא ניכנס לכל זה, יש דעות שאומרות שבכלל שבתקופה שמצרים הייתה קיימת, כלומר מצרים העתיקה, אז האזור הזה רק היה אדמות מלוכות, ואחר כך זרמו בו בכל מקרה, יש לנו שלושה uh, אזורים אפשריים. ושוב, נחזור, הים האדום זה המונח, המושכל הראשון אצל כל אחד ואחד מאיתנו. איך כל זה מתקשר ביחד? אז נסתכל בפסוקים עצמם. נקרא בשביעי של פסח, ויהי בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. כולנו מכירים את הפסוק. פסוק י"ח אומרת התורה, ויסב אלוקים את העם דרך המדבר, ים סוף. על זה אף אחד לא חלק. הפסוק אומר ים סוף. כל מה שאנחנו מנסים לברר, מה זה הים הזה. אומר רש"י, ים סוף, דבר ראשון הוא מסביר את המבנה של הפסוק, לים סוף הכוונה, ועכשיו הוא מסביר מה זה סוף. כאשר אנחנו רוצים לדעת מה המשמעות של הים הזה, מסביר רש"י, סוף הוא לשון אגם שגדלים בו קנים. לפי זה, לכאורה, והוא מביא גם ראיות, ותשם בסוף, משה רבינו, קנה בסוף קמלו. לפי זה, לכאורה, אם אנחנו צריכים לחפש מקור של מים, גוף מים גדול שבו אפשר גם להטביע את כל המצרים, ומצד שני גם לפי פשוטו של מקרא, אנחנו כחסידי חב"ד בוודאי אמונים על רש"י כראש הפשטנים, אז צריך לחפש מקום שבו יכולים לגדול קנים בים סוף, שהוא ים מלוח, דרך אגב, מהקצת שחיפשתי בימים האחרונים, אז המליחות שלו היא אפילו יותר גבוהה מימים אחרים, מאוקיינוס וים התיכון, אז לא גודלים בו, לא גודלים בו, מים, לא גודלים בו היקנים. זה לא אומר שרש"י סובר שזה אותה ימה, אבל לכאורה יהיה קשה להגיד, לפי מה שרש"י מתאר, מה זה סוף, לשון אגם. שגדלים בו קנים, שהכוונה היא לים האדום. לכאורה. אני רק מציע בינתיים, תכף נראה איך אנחנו אה, מתקדמים עם זה. נראה איזה עוד אה, מפרשים יש לנו. אז אם אנחנו מסתכלים קצת אחורה, לפני רש"י, אז מסתכלים בתרגום ה-70. תרגום ה-70, בתרגום שלו, מתייחס, הוא בעצם המקור הראשון שבתרגום, מתרגם הים האדום. זה מאוד מעניין, אנחנו יודעים שיש שם הרבה שינויים. אז כבר השתברו על זה הרבה קולמוסים, למה הים האדום, האם זה בגלל הרי אדום, האם זה בגלל כל מיני אצות אדומות שנמצאות באזורים מסוימים של הים, והוא משתקף ונראה אדום, אבל בפשטות הוא מתכוון לזה. רבי סעדיה גאון, שבעצמו היה יליד מצרים, וכאן אולי אפשר לפתוח סוגריים, אם מישהו יודע מה שמו, מה התואר המלא של רבי סעדיה גאון? אל פיומי. -פי זה ה, ככה מופיע בספרים, מי, מי פיום. -פי והוא בעצמו מזהה את המקום הזה כפתאום. זאת, אז הוא חי במצרים, וכשהוא מתרגם בתרגום שלו, בתפסיר, אם אני לא טועה, זה השם של הספר, הוא מתרגם את זה. בשם אל קלזם אם אני אומר נכון, שזה השם הקדום של ים סוף, ועד היום, בערבית, זה השם של ים סוף. זאת אומרת, המסעד הגאון מתייחס לים סוף שלנו, המקובל, המודרני, הים האדום, ים של אילת, שהזכרנו קודם, השיטה הדרומית, מה שנקרא, המסעד הגאון כן מתייחס אל זה כאל ים סוף. כמו שאמרנו, יש לנו את השיטה שלכאורה אפשר להעמיס ברש"י, שזה... לא ים סוף, בגלל שגדלים בו קנים, וכמו שאמרנו, בים האדום לא יכולים לגדול קנים. נראה שיש עוד מפרשים, שנכון לרגע זה עוד לא מצאתי מיהם, אבל אבן עזרא מביא אותם ודוחה אותם. אבן עזרא כותב כזה דבר. יש אומרים שהוא מגזרת סוף דבר, כי הוא סוף העולם. והוא ים אוקיינוס כאשר כבר זכרתי, כלומר הזכרתי כבר את הפירוש הזה, וזו טעות גדולה, כי הוא ים מזרחי כנגד מצרים, וים ספרדי, האוקיינוס, גדול ממנו. אבל הוא מביא איזשהו מפרש, שהוא בעצמו לא כותב מי זה המפרש הזה, אבל ממנו עולה שזה ים שנמצא בקצה, ולא ברור בדיוק האם הכוונה גם לים התיכון או לא. אז אם נסכם, יש לנו כאן דבר ראשון, שיטות. חשוב אולי גם להגיד שאין איזושהי מחלוקת בקרב גדולי ישראל. כל המחלוקות האלו שציינתי עד עכשיו, זה מחלוקות שנמצאות יותר אצל החוקרים היסטוריונים. לא הייתי אומר ארכיאולוגים, כי חלקם גם התעסקו וחיפשו, ויש כאלה שמצאו כל מיני סימנים ותיעודים בים סוף. לחציית בני ישראל, מצאו איזה שהם שרידים של גלגלים או דברים כאלו. אני לא נכנס לארכיאולוגיה המקראית, זה בכלל לא הנושא. אני מכוון למקום מאוד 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 ברור ומסוים. נעבור לנקודה הבאה. אז לכל זה הגעתי כמובן מאיזשהו משהו, אפשר להגיד, שהוא כמעט מיקרוסקופי. לפני 80 שנה יצאה החוברת הזאת, שגם לי לא הייתה מוכרת, נקראת תורה וישראל. כמו שאתם רואים, יש עליה חותמת של כהוס, יש גם חותמת של ספרייה של הרבה, זה העותק של הספרייה שלו. והחוברת הזאת יצאה בקיץ תש"ד, כמו שאמרנו, לפני 80 שנה, ויש בה את uh, השתלשלות עם ישראל, מאברהם אבינו ועדה אריזל. זה פחות או יותר ה... מאדם הראשון בעצם. כתוב שם באנגלית 40 centuries, שהכוונה היא לארבעת אלפים שנה, אז באמת אם מסתכלים, זה מתחיל משנת 930, ממות אדם הראשון, ועד האריזה שזה ש״ל ב׳. זה יוצא לנו כאן ארבעת אלפים שנה. קצת יותר. בחוברת הזאת יש גם מפות. רק לפני ש... נראה התייחסות אחת מעניינת של הרבה, תחזור רגע חזרה אחורה. התייחסות אחת של הרבה, בתוף שינבוב שנתיים אחרי שהחוברת הזאת יוצאת, הרבה שולח אה, מכתב לתלמידי התמימים שהיו בשנגחאי, עדיין אחרי השואה נשארו שם עוד אה, בחורים, ועסקו בהדפסה של ספרי חסידות, והרבא כותב להם משהו מאוד מעניין על החוברת הזאת. נתפס באגרות קודש, כל מי שרוצה יכול לראות את זה. אם יש מאחינו בני ישראל, ובפרט מהדור הצעיר, שאינם מבינים אלא שפת המדינה, ביידיש, חינזיש, כן? הכוונה לסינית, אז כדאי להעתיק, כמובן, באופן שתהיה העתקה טובה ואמיתית, אלה מהוצאותינו הנחוצות ביותר לפי מצבם הרוחני של אותם צעירים. שבת, זה חוברת שיצאה על שבת, תפילין, חוברת שיצאה על תפילין, ותורה וישראל וכיוצא בזה. אז זה, כמו שאנחנו רואים, י"ז סיוון תש"ו, הרבה מבקש שיתרגמו לסינית. לא ידוע אם זה תורגם לסינית, אני לא ראיתי בינתיים עותק בסינית, אבל החוברת הזאת הייתה מועמדת לפחות לתרגום גם לסינית. כמו שאמרנו, מסיני לסינית. אז בתוך החוברת הזאת יש גם מפות. מי כתב את החוברת? אני לא יודע. ככל הנראה כתב אותה ניסן מנדל, בהדרכה של הרבה, כמו שהיה נהוג אז, אבל את המפות, צייר הצייר המפורסם, לפחות לחלקנו, בשם מיכל שוורץ. מיכל שוורץ היה אותו צייר שצייר את הלוג לא המפורסם של צבעות השם, צייר את כל השיחות לנוער במהדורות ה... ביידיש ובאנגלית, ואחרי זה זה תורגם לעברית, אז אותם ציורים נכנסו, הוא צייר, ולפי עדויות ולפי גם סיפורים שלו, הרבה הדריך אותו כיצד לצייר את הציורים בכלל. לגבי המפה הזו, לפני שנתקדם אליה. הוא מתראיין בשנת תשנ"ה, הריאיון נמצא באתר חב"ד אורגי, באנגלית, מי שרוצה יכול לקרוא. הוא מספר שמתקשר אליו איזשהו רב, שעשה איזשהו חקר על ים סוף, כמו שאנחנו עכשיו מדברים, ואותו רב אומר לו שלא מסתדר לו מה שמצויר במפה הזאת. לא מסתדר לו עם הפסוקים, ים סוף נמצא למטה, לא למעלה, זה הים התיכון. אז הוא אומר לו, אני... אנחנו מדברים... 40 שנה אחרי, ש... 50 שנה אחרי שזה צוייר. הוא אומר, אני לא יודע שום דבר, אני לא יכול לענות לך, אבל מי שאמר לי איך לצייר את המפה, היה הרבה. זו עדות אחת, ותכף נראה גם עוד התייחסות אה, לגבי הציור של המפה הזאת. אז מה יש לנו כאן? אם תסתכלו, יש כאן מספרים, אולי אם נכבה את האור קצת, אז המסך יהיה יותר חד וברור. אז יש לנו מספרים. מספר אחד זה ראמסס, המסע הראשון, אתם רואים שיש שם... קו מקווקו, אני מדבר על הנקודה הזאת, אז יש לנו כאן את רעמסס, הם נוסעים מרעמסס ומגיעים, הים הזה הוא הים התיכון, זה הים התיכון, כאן למעלה זו ארץ ישראל. כתוב כאן Land of Knaan, כן, ארץ כנען. כאן כתוב באנגלית ים מצרים, כאן כתוב הים האדום, זה משהו מאוד מעניין מה שקורה פה, כתוב כאן הים האדום, וכאן, במספר שתיים, יש כאן מין חצי קשת, מי שמצליח לראות, תכף נגדיל את זה, נעבור לשקף הבא. והחצי קשת הזו, זו החצייה של בני ישראל את הים. חשוב לציין, אחרי כל ה... מה שאנחנו רואים מול העיניים, שיש כאן מקראה במפה, יש מקראה במפה, במקראה כתוב, יש כהסתייגות באנגלית, כן? כתוב... מסעם המשוער של בני ישראל במדבר, כולל גם החצייה בים. בשונה מאתרים בארץ ישראל, שמהרגע שבני ישראל נכנסים, יודעים איפה נכנסו, יודעים איפה זה הגלגל שקראנו בהפטרה ביום טבע, יודעים את הדברים האלו. גם בעיקר בגלל שהשמות השתמרו, בין אם הם השתמרו בשמות שונים קצת, בין אם הם השתמרו על ידי הערבים שגרו פה, וזה נשאר הצליל, במדבר אין שום מקום שהשתמר. אנחנו לא יודעים כמעט, כמעט שום אה, אתר מהו, איפה זה איתם, איפה זה רעמסס, לא יודעים איפה המקומות בדיוק. בוודאי לא איפה שאר ה-38 אה, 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 חניות, לצורך העניין, איפה הם נמצאים. ותכף נחדד עוד נקודה לגבי מתנתורה, כי יש, יש לזה כמובן השלכה מאוד ישירה. אז תעבור רגע ל, ל, לשקף הבא, אני רוצה... או. פה רואים את זה פה הרבה יותר גדול. והעדות של הצייר מיכל שוורץ, קראתי אותה בעיון, לי באופן אישי אולי יש כמה שאלות על דיוקים שמה, אבל פה יש ציור מאוד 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 מהותי, וזה עוד הוכחה, ואחריה תבוא עוד הוכחה. אז כמו שאתם רואים, החציה של בני ישראל היא באה בצורה של קשת. ולצייר בצורה כזאת, זה רק מישהו שקצת למד גמרא, למד רמב״ם, למד רדק על שויפטים, זאת אומרת, למד את הסוגיה לעומקה. כשהוא צייר את זה, הוא היה נער בן 16, 17, 18, לא יותר, לא היה תלמיד חכם גדול, ואם הוא צייר את זה במקום כזה, והוא גם צייר את זה בצורה כזאת, אז חזקה שהעדות שלו היא עדות נכונה. ותכף אני אסביר למה אני מתכוון, ותכף, לפני שנקדים, אולי נחזור לשקף הזה אחר כך, אבל כבר תסתכלו איפה, איפה הר סיני, כן, כתוב כאן באנגלית, מאונט סיני, יש כאן ציור של ברקים, שימו לב גם לפרטים המפורטים, כל פרט ככה... גם, גם מלחמת עמלק מצוירת כאן ברפידים. יש כאן ציור כביכול שמתאר התנגשות. ממש חשבו כאן על כל הפרטים במפה. אז ראשית, אנחנו רואים שלכאורה הרבה בשיטה שהחצייה של בני ישראל לא הייתה בים סוף שאנחנו מדברים עליו. ים האדום, ים אילת, איך שנבחר לקרוא לו, אלא הייתה בים התיכון, באותו אזור שנקרא ימת ברדוויל. ככה זה נראה מהמפה. ואותו רב ששאל את מיכל שוורץ, כל מה שהיה יכול להגיד לו, שהרבה הנחה אותי לצייר בצורה הזאת. הצורה של החצייה הזאת. אני זוכר שהייתי נער צעיר ששמעתי את זה פעם ראשונה, אבל... עד היום לא ראיתי את הציור הזה בצורה כזאת. יש ציור בתוספות במסכת ערכין, אז זה ציור שקצת מוקשה, ויהווץ מקשה על זה. ניקח את הרמב״ם, הרמב״ם לא מתייחס עכשיו לצורה של מפת ארץ ישראל כמו שהתוספות במסכת ערכין מתייחס, אלא הרמב״ם במסכת אבות, פרק ה', עשרה ניסים נעשו לאבותינו על הים, הוא מביא את הפסוק, לגוזר ים סוף לגזרים, המילה היא גזרים, לא גזירה אחת, זאת אומרת לא שביל אחד, אלא לכאורה 12 שבילים. הכתב יד הזה לא כתב יד של הרמב״ם, הוא כתב יד מעתיק בערך 100-150 שנה אחרי פטירת הרמב״ם. כתב יד נמצא באוניברסיטה, בספרייה של אוניברסיטת אוקספורד, וכל אחד יכול לגשת לראות את זה אונליין היום. כתב יד של הרמב״ם מצייר לנו את החצייה בחצי קשת. התוספות... מעריך, נראה בשקף הבא את התוספות, הגמרא אומרת, ויאמרו על ים בים סוף. זאת אומרת, כבר בים סוף מתחילים להתנהל בצורה לכאורה לא מתאימה. אז מלמד שהיו ישראל ממרים באותה שעה ואומרים, כשם שאנו עולים מצד זה, כך מצרים עולים מצד זה. ותוספות שמר, דבר ראשון הוא שואל איך יכול להיות שמיד זה קרה, אבל אנחנו, לא זה העניין שלפנינו. תוספות אומר, כשישראל לא עברו את הים לרוחבו מצד זה לצד זה, אלא רצועה אחת עברו בים, לאורך הים, כחצי גורן עגולה. אז כשאנחנו רואים שהדברים האלה מופיעים ברישוינים, ואנחנו מסתכלים בחזרה במפה, אז ברור שהייתה פה יד מכוונת שידעה טוב מאוד את הרישוינים הללו. תוספות ורמב״ם, כמו שאמרנו גם רד"ק בספר שופטים מביא את זה שזה היה בחצי גורן, אז... יש כאן אה, דיוק מאוד אה, ברור. בשנת תשי"א, אז כבר אחרי הנשיאות של הרבי, שולח אה, המרכז לעניון החינוך, שהוא זה שהוציא גם את החוברת הזאת, לרב שולי מנדלה קלמנסון, שהיה אז באירלנד. שולח לו מכתב, שהמכתב הזה הוא יחסית... אה, איך הייתי אומר? עסקי. יש שם מחירים ועלויות וקבלות, כל מיני דברים על ההוצאות לאור. אז בסעיף ד' יש שם, הגדלתי את זה קצת ככה ב... בתוך המכתב עצמו, על שאלת הצ'יף רביי, ככה כותבים לו, הרב הראשי, תכף נזכיר מי הוא, אודות הים סוף והים התיכון. ממש כתוב, ברור מאוד, לפחות אנחנו יכולים להבין גם שלאותו רב ראשי זה הפריע. יענו לו במכתב מיוחד. אז הרב הראשי המתואר כאן דאז, שהיה באירלנד, ואחרי זה זה היה הרב הראשי של אנגליה, זה הרב uh, הלורד, הרב עמנואל יעקובוביץ', שהיה בקשר עם הרבה בשנים מאוחרות יותר, גם בנוגע לעניין של שלמות הארץ. היה ביניהם מכתבים סוערים ביותר, אבל שוב, זה לא מענייננו. והוא, כשהוא ראה את המפה הזאת, מיד הזדעק, מה זאת אומרת? ים סוף זה ים סוף, מה אתה שם את בני ישראל בתוך הים התיכון? המכתב שהוא קיבל לא הגיע לידינו. <laughs> כן, אם היה מגיע לידינו לא הייתי מנסה להביא כל כך הרבה סימוכים אחרים, להביא איזה רש"י ולנסות לדחוק ברש"י. אבל דבר ראשון, רואים שיש כאן התייחסות מאוד מאוד ברורה. לא כתוב פה, טעינו, לא כתוב. הרב מתייחס, ים סוף ים התיכון, ויש לו תשובה, אז הכל תלוי במטל אפילו ספר תורה שבהיכל, ספר שבהיכל. אז אני בטוח שהמכתב הזה יום אחד יצא ויתגלה. את ה, לא, גם אין לי את השאלה, אין לי את השאלה. זה רק המכתב תשובה שנתפס בספר זיכרון על, על הרב קלמנסון. אז זה דבר ראשון, איזשהו... אה, אפשר להגיד אפילו הוכחות מוצקות, שלרבה הייתה שיטה מאוד מאוד ברורה. אני אסתכן להגיד, לא שגרתית, באיזשהו מקום, כמו שאנחנו כחסידי חב"ד רגילים שהשיטות של הרבה הן אולי לא שגרתיות בעולם. כשאני מתכוון ללוחות הברית, לצורה העגולה והמלבנית, כשאני מתכוון כמובן לאולי הכי מפורסם בלובביץ', שזה המנורה, אבל אצל הרבה הדברים היו כנראה בצורה... איך שהוא ראה את זה. אין לי עדיין כמובן את המידע בדיוק מה דעתו של הרבה, אבל מספיק כדי לראות שהייתה לו פה שיטה מאוד מאוד ברורה. אבל אם כבר עצרנו פה, ולפני שנגיע להלכה למעשה, כי לכאורה, מה ידע ההווה? השאלה איפה אה, מתרחש האירוע של קריאת ים סוף, יש לו השלכה ישירה איפה אנחנו שמים את אה, הר סיני, איפה אנחנו ממקמים את הר סיני. ידוע עד היום שלא יודעים איפה זה הר סיני. יש שרשרת הרים גדולה שנקראת אה, הר סיני. המקום המפורסם והפופולרי זה נמצא למטה בדרום חצי האי סיני, במקום שנקרא ג'בל מוסא, והזיהוי הזה כהר סיני זה לא זיהוי יהודי, זה זיהוי נוצרי מלפני, מהמאה הרביעית בערך, אם אני זוכר נכון. יש שם עד היום בית עבודה זרה עתיק ומפורסם, והם מזהים את זה כהר סיני. אם תסתכלו במפה, כמו שהראינו קודם לכן, הרבה ממקם את הר סיני הרבה הרבה יותר למעלה, באזור שנקרא, בפי הערבים, ג'בל חלל, חלל מלשון אה, קדוש, אז זה גם אחד ההרים המזוהים, כמו שאנחנו רואים, זה נמצא הרבה יותר קרוב ביחס ל לים התיכון, אתם רואים, לעומת מי שמכיר את המפה, זה נמצא ממש ממש למטה, הר סיני המפורסם. אז זה כבר נושא לשיעור אחר, איפה אנחנו ממקמים את הר סיני. נחזור עכשיו להלוך אל מייסל. לכאורה, כל השאלה הזאת, איפה אנחנו אה, ממקמים את אה, קריעת ים סוף, היא יפה מאוד. אבל כמו ששואלים הרבה פעמים, מהי דהאוהא ומה נפקא מינא למעשה? יופי. ניס טו האב. אז אני יודע עכשיו שיש מחלוקת. אז דבר ראשון, פשוט אה, הלכה פסוקה, כתוב בגמרא ונפסק בשולחן ערוך. הרואה מקום שנעשו בו ניסים לישראל, כמו שמופיע על המסך. אומר ברוך שעשה ניסים לאבותינו, הגמרא אומרת, תנו רבנן, אחד מהמקומות שרואים, מעברות הים, איפה שעברו את הים, ורש"י מסביר שהכוונה לים סוף, ותוספות מוסיף על זה, כל הנה ברכות צריכות להזכרת שם ומלכות. דבר ראשון זה שאלה של ברכה. כאשר רואים את uh, הים האדום, האם צריך לברך? ברבינו מנוח כבר, חוקר, האם מספיק לראות את, ה... את הים עצמו, או שצריך לראות את המקום שבו נעשה הנס? וראיתי באמת שבספרי פוסקים בני זמננו, שמתייחסים כמובן ל... לים האדום, אז הם אומרים שרק כשטסים עם מטוס, חלקם לפחות, הרב בן ציון הבשר ועוד אחרים, כשטסים במטוס, אז אפשר לראות את כל האזור, ואז אתה יכול לברך. אחרת, אם אתה נמצא רק בנקודה מסוימת, ואתה לא רואה את כל המקום שבו בני ישראל חצו, אז אפשר לברך בלי שם ומלכות. אז לכאורה, יש כאן באמת נפקמין לנו כחסידי חב"ד, שוב, אני לא פוסק הלכות כמובן, זה צריך לשאול רב הלכה למעשה, מי שנוסע לאזור ההוא או לאזור ההוא, האם צריך לברך? בכל אופן, יש פה עניין של שאלה הלכתית בשורה התחתונה, אם אנחנו צריכים לברך כשאנחנו רואים את הים האדום, או לפחות לפי איך שנראה שיטתו של הרבל, שזה... לא במקום המקובל והפופולרי, אלא דווקא בימת ברדוויל, כמו שהיא נקראת. ונזכה, דבר ראשון, שהמכתב הזה יתגלה, ואז יהיה לנו יותר במה להתפלפל ולדון ולהבין את שיטתו של הרבה, שאני בטוח שהיא מבוססת על מקורות מוצקים ואיתנים, ללא שום ספק. ובהמשך לזה, אז שנזכה באמת לביאת המשיח, ואז גם נדע, נוכל לנסוע לכל מקום ונוכל לברך שמה, ברוך שעשה נס לאבות.